נתרגל ביחד 10 דקות של מדיטציה. התרגול המשותף הזה מאפשר לכם לשמור על משך הזמן בישיבה. אני מצאתי שבתחילת הדרך היה לי מאוד קשה לשבת לבד. אמנם לשים שעון לידינו יכול לעזור, אבל המחויבות לישיבה היא בכל זאת מאתגרת. אז אני מזמינה אתכם לקחת את הסרטון הזה ולהשתמש בו בשעה שנוכל לכם במהלך היום, למצוא 10 דקות שבהן אתם מארגנים לכם קרית. מי שקשה לו לשבת זקוף, הוא יודע שהוא ירגיש את הגב שלו, יכול להישען על הקיר. מי שפחות גמיש בישיבה יכול לקחת לו שתי סמיכות ולשים בין כף הרגל והברך, טיפה לרכך את המגע בין כף הרגל והירך, קצת מוריד לחץ מהמפרק של האגן. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה להביא רגל אחת למרכז, לכיוון האגן, להניח את השוק על הרצפה, ואז להניח לפניה את הרגל השנייה, כשאני בעצם נשענת עם משקל הגוף קצת קדימה, כך שהירכיים בעצם נשענות על הרצפה. נסו לשבת בצורה אחידה על שני עצמות המושב. זאת אומרת, שימו לב אם אתם נוטים לאיזה צד, ונסו לאזן את הלחץ של העצמות על הכרית בצורה אחידה. נסו לאסוף מעט את הבטן אל הגב התחתון, לגלגל את הכתפיים לאחור, ולהכניס את הסנטר מעט פנימה לכיוון בית החזה, כדי שהעורף יהיה ארוך ורפוי, שהקודקוד יפנה אל התקרה. אפשר להניח את הידיים על הברכיים, אפשר להניח את גב כף היד על הירכיים, ואפשר לאסוף יד לתוך יד לפני הבטן. אני אשים טיימר של 10 דקות עם חלוקה ל-5 באמצע. זאת אומרת שאחרי 5 דקות אתם יכולים להפסיק, ומי שירצה יוכל להמשיך. בואו לאט לעצמו את העיניים, סדרו את הישיבה, כתפיים מתגלגלות לאחור, בטן נאספת אל הגב התחתון. כתפיים משתחררות מטה ומתרחקות מהאוזניים. נסו לסגור את העיניים בעדינות. נסו לשים לב שהעפעפיים לא מרצדים, אלא שהם מונחים סגורים בעדינות, בלי תנועה. אפשר לבלוע פעם אחת רוק, להרטיב מעט את השפתיים. ולאט לאט תעבירו את תשומת הלב אל הנשימה. אנחנו לא מנסים לשנות שום דבר בנשימה שלנו, אלא רק להתבונן בנשימה כמו שהיא כרגע. כדי לעשות את זה אתם יכולים לחוש את המגע של האוויר באזור המחיריים, לחוש את האוויר שנכנס ואת האוויר שיוצא. אפשר לשים לב שהאוויר שנכנס הוא קצת יותר קר מהאוויר שיוצא.
קצב הנשימה שלכם. שימו לב אם אתם נושמים יותר לחזה או לבטן. שימו לב אם הנשימה שלכם היא שטוחה או עמוקה. שימו לב אם הנחיריים שלכם פתוחים באותה עמידה. לשחרר את המצח, לשחרר את השרירים שמסביב לעין. נסו להישאר זקופים. אפשר עם כל שאיפה להרחיב את הגב כלפי התקרה, ועם הנשיפה לשחרר כתפיים למטה, לאסוף בטן אל הגב התחתון. בואו קחו כמה מחזורים כאלה של שאיפה לאורך השדרה, קודקוד מתארך אל התקרה, ובנשיפה כתפיים משתחררות למטה, בטן נאספת אל הגב, בקצב שלכם. אנחנו עוברים לשלב השני של המדיטציה. אנחנו נשארים עם עיניים סגורות, גב זקוף, כתפיים משוחררות. ואנחנו נתחיל בסריקה של הגוף, כשאנחנו מנסים לשים לב לתחושות של הגוף. אנחנו נתחיל בכפות הרגליים. ננסה לשים לב לשתי כפות הרגליים, לתחושה של כפות הרגליים, ואז נעלה למעלה לכיוון השוקיים. ואל הברכיים. נסו לחוש את ברך ימין, לחוש את ברך שמאל. ותעלו אל הירכיים. נסו לחוש את הירך האחורית, את הירך הקדמית. נעלה לאזור האגן ועצמות המושב. נסו שוב לשים לב אם אתם יושבים בצורה מאוזנת על שני צידי האגן. שימו לב למפסעות הקדמיות. שימו לב לאזור של הבטן התחתונה. תעלו לכיוון הגב התחתון.
נסו לחוש את הגב התחתון שלכם. בואו נעלה לאזור הצלעות התחתונות ואל השכמות. אפשר לחוש אולי את הגב, את האור במגע עם הבגד. אפשר לחוש אולי איזשהו הקצוץ בשרירים שמנסים להישאר זקופים. בואו נעבור לקדמת הגוף, אזור הטבור, שרעפת. נסו לחוש את המותניים מצידי הגוף. בואו תעלו לכיוון בית החזה. בואו נעצור רגע באזור בית החזה ונסו לחוש את התנועה של בית החזה בהתאם לנשימה שלכם. בואו תעברו לכפות הידיים. זרועות. תעלו אל הכתפיים. נסו לחוש את החלק הקדמי של הכתף, את החלק האחורי של הכתף. בואו נעבור לעורף. ואל הגרון. בואו תעבור אל הפנים. נסו לחוש את האור של הפנים. נסו לחוש את אחורי הראש. ועכשיו בואו נתמקד בקודקוד הראש שפונה למעלה אל התקרה וננסה להמשיך עם כל שאיפה להזדקף אל עבר קודקוד הראש. עוד רגע אחד. בואו קחו שאיפה אחת גדולה, נפחו היטב את בית החזה ועם הנשיפה תרכינו את הראש, תנו לסנטר להתקרב אל בית החזה, בית החזה להתקרב אל הסנטר ואפשר לאט לפתוח את העיניים וליישר את הרגליים.